Hello. Ho, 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 ho. Excited to be here. That light makes me yellow. It makes my hair yellow. And we were all yellow. Why did I already turn on the camera if I wasn't ready? Tell me something, boy. It's been a while. I feel like I need to do something. Please don't make fun of me. But I need to do it because it's been a while. Ooh. Hi, guys. מה קורה? איזה כיף. להיות פה, באמת, זה היה מלא זמן שלא הייתי פה. סגר, ילדים. אני קיבלתי החלטה בסגר האחרון שאני שמה קודם כל את המשפחה ואת הילדים שלי בסדרי עדיפויות במספר אחד, ולכן נעלמתי ממכם לחלוטין, ואתם יודעים מה? I don't care. פשוט קיבלתי החלטה כזו שזה יהיה הכי נכון לי ולמשפחה שלי, וחזרתי במלא מלא אנרגיות, ואני כל כך מתרגשת היום לדבר על קלאבהאוס, כי זה משהו ש... brain fart. כי זה משהו שבאמת התמכרתי אליו ככה בשבועיים האחרונים, משהו כזה. שלושה שבועות אפילו, אני ממש, לא, פחות, שבועיים, אוקיי, whatever, זה לא משנה, למה אני מתעכבת על דברים לא חשובים. אני חייבת להגיד לכם משהו, כאילו, שואלים אותי כל הזמן, what is Clubhouse? מה זה Clubhouse? והאם זה הגיוני כאילו להיות שם, והאם אני רוצה להיות שם, וכאילו למה להיות שם, ואיך בכלל מגיעים לשם? היום אני חשבתי שאני אעשה סרטון שאני עושה לכם סדר על מה זה קלאבהאוס, למי אני חושבת זה מיועד, למה להיות שם, ולמה אני שם, ולמה זה כיף לי שם. אז אוקיי, בואו נדבר על זה. אני אתחיל קודם כל בזה שאני בתור אישה בת 35, לא תמיד מתנהגת כמו אחת, אבל בסדר, עדיין אני מוצאת את עצמי כאילו סקנה מדי בשביל פלטפורמות מסוימות, ונגיד אחד מהם זה נגיד הטיק טוק, שאני שם אבל אני לא בדיוק שם, והרבה דברים שכאילו קורים בטיק טוק כאילו מרגיש לי שעוברים כזה מעליי, והרבה פעמים מרגיש לי שהתוכן כאילו די דבילי. לא תמיד, יש הרבה תכנים טובים בטיק טוק, אבל הרבה פעמים זה כזה, המהות זה כאילו מצחיק, מהיר, קצבי, בידורי, וזה מעולה, זה ממש אחלה שיש פלטפורמות שממש נועדו בשביל נטו לבדר אותנו, במיוחד בשנה כמו כזאת שאנחנו ממש צריכים בידוד. בידוד? לא צריך עוד בידוד, צריך בידור. אז כן, מעולה שיש בידור, אבל אני בשנים האחרונות מוצאת את עצמי מחפשת מקום של תכנים קצת יותר עמוקים, קצת יותר... כאילו אני לא רוצה להעליב פה אף אחד, אבל אני אגיד אפילו אינטליגנטים, רלוונטיים אליי, לחיים שלי, לגיל שלי, לאיפה שאני, בקריירה שלי, בחיים שלי וכולי. בשנתיים האחרונות, פחות או יותר, משהו כזה, אני מוצאת את עצמי באמת פונה לפודקאסטים, אני מקשיבה המון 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 לפודקאסטים, כמובן שאני גם צורכת המון תוכן עדיין כאן ביוטיוב, זאת הפלטפורמה שלי ואני מתה עליה, גם מבחינת יצירה, גם מבחינת לקבל תכנים, נגיד סתם, התחלתי עם תזונה קיטוגנית עוד לפני שעשיתי את הקורסים ולפני שהייתי קואוצ'רית וכל הדברים האלה, צרכתי המון מהתכנים על קיטו עבורי כאן ביוטיוב. ואז כשכבר עברתי כמה קורסים וכבר נרשמתי ללימודים ואני כבר לומדת תזונה, משם כזה התפתחתי לעולם הפודקאסטים והתחלתי להזין באמת לפודקאסטים בתחום של וולנס ותזונה ודברים כאלה, ומשם התחלתי לגלוש לכל מיני פודקאסטים על הצלחה ועסקים וכל מיני דברים שבאמת מעניינים אותי, עד כדי כך שאפילו הגעתי למצב שפתחתי פודקאסט משלי באנגלית, אמנם A Woman Abroad, אם עוד לא הצטרפתם, ובאמת בשנה האחרונה כאילו גם טיפה הזנחתי את זה, רציתי להיות על זה, אבל בגלל הקורונה היה לי קשה. אבל באמת הגעתי לעולמות האלה של פודקאסטים, כי עניין אותי תוכן שהוא יותר מלמד, אני אקרא את זה לזה, יותר עמוק, יותר מתאים לגילי, בוא נגיד ככה. וקלאבהאוס, אני חושבת, זאת פלטפורמה שבעצם לוקחת פודקאסטים לשלב הבא, כי משהו שבעיניי באמת חסר בפודקאסטים זה השיח. כי פודקאסטים זה אחלה אחלה פלטפורמה למישהו שרוצה נגיד להרצות על משהו, להסביר משהו, או באמת אם הם רוצים פשוט להקשיב או להזין לשיחה בין כמה גורמי מקצוע או כמה אנשים שמעניין אותי לשמוע מה יש להם להגיד. אבל מצאתי את עצמי באמת מזינה לפודקאסטים ואומרת, רגע, הייתי נורא רוצה עכשיו לעצור אותם ולשאול אותם שאלה, או יש לי משהו שהייתי יכולה אפילו לתרום לשיחה הזו, אבל
מה אני קשורה עכשיו לפודקאסט הזה? ואני חושבת שפה נכנס עניין הקלאבהאוס. קלאבהאוס זו אפליקציה, זו בעצם אפליקציה שאגב כרגע, נכון ליום שאני מצלמת את הסרטון הזה, היא נמצאת רק באייפון, לרק מי שיש לו אייפון, אבל זו בעצם אפליקציה שעושה שיחות אודיו, שיחות שמע בלבד, אז אי אפשר להתכתב שם ואי אפשר לראות, זאת אומרת אין וידאו ואין תמונות, זה הכל מבוסס על שמע, ובעצם המטרה זה לשיחות. כמו שהיה פעם, אולי עדיין קיים, אני לא יודעת, אבל פעם היו כאילו חדרי צ'אט, והיינו נכנסים לשם ומדברים על נושאים מסוימים שמעניינים אותנו ומתכתבים וכולי. אז היום הקלאבהאוס בעצם לקח את המקום הזה של צ'אט רומס והפך את זה לשיחות, כמו שיחות טלפוניות. וזה נורא מגניב, דווקא בשנה שכולנו עברנו לזום וכולנו כבר התרגלנו לראות אחד את השני בווידאו, בעצם לחזור כאילו צעד אחד אחורה ולבטל את עניין הווידאו ורק לשמוע אחד את השני. ואני חושבת שזה משהו מאוד מאוד חזק, בגלל שדווקא כשאנחנו רק מדברים ולא חושבים על איך אנחנו נראים או על מצגת שאנחנו מעבירים או מדריך איפור שאני מדגימה, רק אז באמת הבן אדם יכול להקשיב כמו שצריך וגם להגיד דברים שהם באמת באמת אמיתיים מהלב, כי אף אחד לא שופט כרגע איך אתה נראה, אף אחד לא יודע בכלל איך אתה נראה, וזה מעולה. יש עוד משהו שאני מאוד אוהבת בקלאבהאוס, שזה נותן לי בעצם את האפשרות להיות שם הרבה יותר ממה שזה נותן לי להיות לצורך העניין ביוטיוב, זה שאף אחד לא רואה אותי ואף אחד לא יודע איפה אני נמצאת, מה אני לובשת, אם אני במיטה, אם אני במגבת אחרי מקלחת, אם אני מזינה תוך כדי המקלחת. זה משהו ממש מגניב, אני יכולה ממש להזין בכל מקום, אז אני מקשיבה המון כשאני בנהיגה באוטו, ומה שמגניב זה שבעצם כל אחד יכול לפתוח חדר על נושא שהוא מעוניין לדבר עליו, ואנשים מסוימים יכולים בעצם לנהל את החדר הזה, זאת אומרת הם נותנים רשות דיבור, וכל מי שבעצם יושב בקהל או לא על הבמה באותו רגע יכול כזה להרים יד, ואז בעצם המנהלים של החדר הזה רואים שהוא מעוניין להשתתף בשיחה ואז מאפשרים לו לעלות לבמה. יש משהו מאוד מעניין כרגע במה שקורה בקלאבהאוס, בגלל שזה מאוד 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 חדש עדיין, יש שם באמת, אני מרגישה לפחות, קהילה מאוד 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 איכותית. יש שם אנשים שבאמת מעוניינים לעזור אחד לשני, אנשים מאוד מאוד סבלניים, ואפילו יש חדרים שלמים שנועדו ללמד חדשים איך בכלל משתמשים בפלטפורמה. זאת אומרת, ברמה של איך אתה מחליף תמונת פרופיל, ואיך אתה עוקב אחרי אנשים, ואיך אתה ממש משתתף בשיחה, ואיך אתה פותח חדר. אני לא יודעת מה איתכם, אבל אני לא ראיתי את זה בהרבה פלטפורמות, נגיד באינסטגרם, אני לא רואה הרבה עמודים שאנשים שמעוניינים לשתף בעצם את הטיפים ואת הסודות שלהם של איך להגדיל באמת את האינסטגרם. ביוטיוב אולי קצת אחרת, באמת יש הרבה סרטונים ביוטיוב שכן אפשר למצוא שעוזרים באיך להצליח ביוטיוב, אבל פה זה ממש ברמה של אפילו כמעט אחד על אחד, מישהו יכול לפתוח חדר ויכולים להיות אפילו 10 אנשים בקהל, והם יאפשרו להם לשאול את כל השאלות, ויתנו להם את כל המידע שיש להם. יש משהו נורא שיתופי בקלאבהאוס, שאני מאוד מאוד התחברתי לזה. יש עוד משהו בקלאבהאוס, שכאילו עדיין, אני לא יודעת איך זה יהיה בהמשך, אבל עדיין אין סוג של היררכיה. זאת אומרת, כולם הם שווים בין שווים. זה שאני מוכרת יותר, לא מתייחסים אליי אחרת בקלאבהאוס. אף אחד לא מתייחס, לפחות בשלב הזה, לכמה עוקבים יש לך בקלאבהאוס. הסיבה היחידה שזה באמת חשוב, למה או כמה עוקבים יהיה לך בקלאבהאוס, זה רק אם באמת מעניין אותך בעצמך לפתוח חדרים ולפתוח נושאים לשיחה, ואז בעצם אתה רוצה שאנשים יעקבו אחריך כדי שאנשים ייכנסו לחדרים שלך וישתתפו בשיחות האלה. אני אגיד שקוראים לי אשלי וקסמן בקשי בקלאבהאוס, אז אם בא לכם להצטרף אליי או לעקוב אחריי שם, זה יהיה ממש מגניב. אבל גם יש משהו בקלאבהאוס שכאילו עדיף או מומלץ לעקוב אחרי כמה שיותר אנשים. זה לא ימלא לכם את הפיד כמו נגיד באינסטגרם. נגיד באינסטגרם, אם אתה עוקב אחרי 1,000 אנשים, אז האלגוריתם של אינסטגרם לא יראה לך תמיד את התמונות שאתה באמת מעוניין לראות, ו
הרבה פעמים תמונות של חברים שאתה רוצה לראות, זה הולך לאיבוד בפיד ואתה אפילו לא רואה את זה. אז בקלאבהאוס זה קצת אחרת. בעצם אם אתה עוקב אחרי מישהו בקלאבהאוס, אז כאילו בפיד שלך זה יגיד לך שהבן אדם משתתף בשיחה כזו וכאילו שיחה כזאת, ואולי זה יעניין אתכם. ואיך תדעו על מה השיחה? יש כותרת לכל שיחה. בעצם השיחה זה חדר. עכשיו, מי שבעצם מעלה המון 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 שיחות כאלה, בעצם מייצר המון חדרים באופן קבוע ומאוד מאוד פעיל בקלאבהאוס, אז קלאבהאוס בעצם מאפשר לאותו בן אדם לפתוח מועדון, קלאב. ואז בעצם עוקבים אחרי המועדון, והמועדון הוא משהו מה שמאחד אותו זה נושא מסוים. לצורך העניין, אני כבר משתתפת במועדון של קידו, ואני משתתפת במועדון של שיווק באינטרנט ודברים כאלה. אז נגיד אתה בוחר באמת נושאים שמעניינים אותך, אתה עוקב אחרי המועדון, ואז כל פעם בעצם שהמועדון הזה מארגן חדר לשיחה או נושא לשיחה, זה יכול לתת לך התראה, יש לך כמו אפילו לוח שנה שם בתוך האפליקציה שמנהל לך את כל האירועים האלה, את כל השיחות, וזה מאוד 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 מעניין. כרגע בישראל, שוב, נכון לזמן שאני עושה את הסרטון הזה, עדיין אין המון אנשים בקלאבהאוס ישראל, והדרך היחידה להגיע לקלאבהאוס זה בעצם לקבל הזמנה ממשתמש שכבר קיים שם. אז חברה שלי מארצות הברית, היא שלחה לי בעצם את ההזמנה, אז ככה אני בעצם הצטרפתי, ונכון לכרגע לי יש חמש הזמנות. כן, חמש. ובעצם זה מאוד חשוב למי אתה מחלק את ההזמנות האלה, כי אם אי פעם מישהו שאני חילקתי לו הזמנה יעשה משהו בניגוד לחוקים בתוך האפליקציה, כמו ספאם או מטריד או משקר או עושה כל מיני דברים, או נגיד מעלה דברים גזעניים לצורך העניין, לא רק שסוגרים לו את החשבון, אלא גם סוגרים את החשבון למי שיזמין אותו. ולכן צריך להיזהר עם, באמת למי מזמינים, את מי מזמינים. אי אפשר להזמין סתם כל אחד. מה שמעניין גם זה שאפשר להיכנס לפרופיל של אנשים ולראות מי הזמין אותם. וזה תמיד יישאר שם. אז אני רוצה להגיד פה בסרטון הזה שאני רוצה בעצם לחלק הזמנה לאחת העוקבות שלי שבאמת מעוניינת ברצינות, שלא תעשה לי פדיחות, כאילו, אל תסגרי לי את החשבון, אבל שבאמת מעוניינת להשתתף בדבר הזה, מעוניינת להיות חלק משיחות משמעותיות על החיים, על עסקים, על הורות, על מה שזה לא יהיה, ובאמת היא מחפשת הזמנה, אז אני מוכנה לגמרי לתרום הזמנה אחת לאחת העוקבות שלי. מה שאני מבקשת שתעשו, זה שתרשמו לי כאן בתגובות, מי אתן, קצת על למה אתן בעצם רוצות להצטרף, ואת המייל שלכם. ואני אבחר כבר אחת התגובות, ואני אצור קשר במייל, ואת תצטרכי לתת את מספר הטלפון שלך, כי רק ככה אפשר בעצם לשלוח את ההזמנה. אז מה שממש מגניב זה באמת שהרוב כרגע זה עדיין באנגלית, עדיין עולמי וכו', אבל כבר יש קהילת קלאבהאוס ישראל מאוד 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 חזקה ופעילה. אני שמה לב שככל שאני נכנסת יותר ויותר לחדרים, אני רואה את אותם אנשים ואת אותם פרצופים, וכבר ממש פגשתי אנשים דרך הקלאבהאוס, וזה ממש מגניב, כי פגשתי אנשים שהם מעוניינים באותם דברים כמוני, או שאפילו יכול לייצר מזה איזשהו חיבור עסקי. ולכן אני חושבת שהפלטפורמה הזו היא באמת נורא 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 רלוונטית לאנשים שמחפשים תוכן בוגר ואיכותי ונטוורקינג והתפתחות אישית והעצמה אישית וכל זה. יחד עם זאת, אני גם באמת חושבת שאם אני מסתכלת ככה קדימה, איך ילדים ישתלבו אולי בתוך האפליקציה הזו, אני עוד לא יודעת להגיד לכם, כי ילדים הם מאוד אוהבים דברים מהירים ודינמיים, ויש משהו בקלאבהאוס שקצת יותר איטי, וגם ילדים מאוד מאוד מתחברים לויז'ואל, למשהו שאתה בעצם רואה, כמו וידאו, הטיק טוקים, דברים, כאילו וידאו ומהיר, זה כאילו א' ב', בגלל זה הטיק טוק עובד. אז האם אני חושבת שילדים ישתלבו בקלאבהאוס? אני חושבת שכן, מתישהו זה גם הולך להגיע לילדים, אבל נכון לכרגע, בניגוד למלא אפליקציות אחרות שצמחו מתוך הילדים והנוער ואז הגיעו למבוגרים יותר, אני חושבת שזאת אפליקציה או פלטפורמה שבעצם תישאר חזקה אצל מבוגרים להרבה זמן,
ואולי בהמשך תגיע לילדים. אז גם התכנים מן הסתם בהתאם, לא יצא לי עדיין לראות מישהו מתחת לגיל 20, אני חושבת בפלטפורמה. אז ככה בשביל להגיד לכם פחות או יותר אם אני חושבת שזה מתאים לכם או נועד לכם, שתבינו, רוב השיחות שאני השתתפתי בהם, אנשים היו בערך בגילאי 30-50, אפילו יותר האמת היא. אז אם יש לכם משהו שאתם מרגישים שאתם רוצים להגיד ושעוד לא מצאתם את הפלטפורמה הנכונה אולי להגיד את זה, יכול להיות שזאת פלטפורמה שתתאים לכם. אני אגיד לכם שאני, בגלל ששנים אני כאן ביוטיוב וכבר די מדגו אותי, הדביקו לי על המצח, שטחית, בלונדינית, רק מתעסקת באיפור, רק מתעסקת במראה חיצוני, רק מתעסקת במשקל, רק כאילו שטחי, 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 שטחי. אתם בתור הקהל שלי, אתם יודעים שיש לי המון מה להגיד ואולי דברים אינטליגנטיים גם. ובאמת יש לי כל כך הרבה להגיד שהרבה פעמים אני מרגישה שזה פשוט לא מתאים לפלטפורמה הזו, ליוטיוב, גם בגלל הגילאים שעוקבים כאן, בוא נגיד את האמת. ולכן מאוד מאוד מסקרן אותי מה הולך לקרות בקלאבהאוס, ולכן אני ממש ממש מתרגשת מזה. אני מרגישה שעם שנים ככה אנחנו מסתובבים עם תחושה של מה הולכת להיות האפליקציה הגדולה הבאה, מה הולכת להיות הרשת החברתית הגדולה הבאה. אני מרגישה שקצת מצאתי את זה, יכול להיות, אבל זה רק זמן יגיד. אז מורידים בעצם את הקלאבהאוס, אמרתי לכם, רק דרך הזמנה, אז לא לשכוח לשלוח לי תגובה למטה. ואם אתם באמת מצטרפים לקלאבהאוס או אתם כבר בקלאבהאוס, בואו תעקבו אחריי. אני מבטיחה שאני אעלה לשם מלא מלא נושאים מעניינים. אני אעשה גם, אני חושבת, נושאים באנגלית ובעברית בקלאבהאוס. ואם אתם שואלים את עצמכם איזה נושאים, אני נורא רוצה להיכנס לעומק לבאמת נושאים שמעניינים אותי, כמו well-being וכמו קידום עצמי והגשמה ו... אני אקרא לזה מוטיבציה, אבל באמת well-being ו-state of mind, כאילו הגישה לחיים, דברים כאלה, אלה נושאים שמרתקים אותי, וכן, נראה לי שאני הולכת ככה להיכנס יותר לעולמות האלה שם בקלאבהאוס. לגבי ביוטי, אני קצת בהתלבטות אם זה מתאים או לא מתאים בכלל לדבר על זה שם, כי שוב, ביוטי זה כאילו נושא שהוא נורא נורא ויזואלי, במיוחד כשמדובר באיפור, אתם רוצים לראות, אני לא יכולה לדבר על איפור מבלי שתראו, ולכן אני חושבת שזה פחות רלוונטי לדבר על איפור, אבל אולי אפשר מדי פעם גם לעשות משהו שקשור לטיפוח או משהו כזה. אני מקווה מאוד שבהמשך יום אחד אולי אני אוכל לעדכן אתכם שיש לי מועדון משלי. נכון ל... היום, היום שאני מצלמת את זה, אני עוד לא יזמתי חדר משלי, כי אני עדיין מנסה ככה להבין טוב את הפורמט ואת הפלטפורמה ואיך מנהלים את הכל. כן, יצא לי כבר להשתתף בתוך שיחות, והיה לי ממש כיף וממש מעניין. אז אני מתרגשת מאוד. יש אגב גם עמוד אינסטגרם לקלאבהאוס ישראל, זה קלאבהאוס קו תחתון ישראל, וזה בעצם קבוצה של אנשים שנחשפתי אליהם רק לאחרונה, והם אנשים מקסימים שבאמת רק רוצים לעזור לקהילה הזאת לגדול ושקלאבהאוס יצליח כאן בארץ. אז אתם יכולים גם לעקוב אחריהם באינסטגרם אם זה משהו שמעניין אתכם. וזהו, אז מקווה שהסרטון היה מעניין, כיף להיות פה בחזרה, ואל תדאגו, יש לי עוד המון המון סרטונים שאני מתכננת בשבועות הקרובים בכל כך הרבה נושאים שאני מתגעגעת לדבר עליהם. אתם לא מבינים כמה, אתם לא מבינים כמה. אני אוספת פה favorites, כי אני יודעת שאתם מתים כבר לשמוע על favorites. אז אנחנו ניפגש בסרטון הבא. I love you guys. ביי יוש!